תהילו תתעורר אחי, כאשר תראה את חסרונך בכך שהיית חרוץ וזריז לקיים את גופך על עניינו הטבעי, בעוד שלא תהיה בחברתו תמיד, כי עם זמן מועט, וגם באותו הזמן לא ייפסק ממנו הצער ולא ימלט מפגע, כל עוד שאינך מחובר עמו. ואם יאכל הגוף יותר מדי יחלה, ואם ירעב יחלש, ואם תלבישנו יותר מצורכו יקוץ מהחום, ואם תניחנו ללא מלבוש יצטער. ומלבד זאת, הרי הנהגת הגוף הנוגעת לבריאותו וחוליו וחייו ומותו איננה תלויה ברצונך ולא ברשותך, כי הכל מסור להנהגת הבורא יתעלה. ואיך תתעלם מיתרון נפשך על גופך וממעלת העולם שהנפש באה ממנו, לעומת זה שהגוף נוצר ממנו, ומכך שהיא עולה אל האלוקים לאחר המוות, והגוף שב אל האפר, היא רוחנית והוא גשמי, היא עומדת וקיימת לנצח והוא חולף ונפסד, היא פשוטה והוא מורכב, היא עדינה והוא גס, היא נוטה אל החוכמה והוא לבהמיות, היא נוטה אל המידות הטובות והוא אל המידות המגונות. ואם אתה נוהג בחריצות שכזו, בהשתדלות שכזאת לצורך תקנת גופך, למרות פחיתותו וגנותו, ולמרות מיעוט יכולתך להזיק ולהועיל לו, כמה אתה חייב להתנהג בחריצות והשתדלות לצורך תקנת נפשך החשובה שנשארת עמך לנצח, ושנצטוות להנהיגה ולהיין במה שדרוש לתיקונה על ידי קניית החוכמה והבינה, כמו שנאמר, אמת קנה ואל תמכור, ונאמר קנה חוכמה קנה בינה, ונאמר קנו חוכמה מה טוב מחרוץ, ונאמר כן דאה חוכמה לנפשך, ונאמר אם חכמת חוכמתך לך. כלומר, הקניינים הרוחניים שקנית שלך הם, ולא יוכל אחר לשלול אותם ממך, כפי שיכול לקרות בקניינים הגופניים. התבונן אחי בהבדל שבין פחיתות הגוף למעלת הנשמה, וכיצד אינך דואג לכל אחד מהעניינים הללו, וסור ממותרות העולם הזה, וישתדל לעסוק רק במה שנצרח לך לעולם הבא. ואל תאמר, יקרה עמי מה שיקרה עם הכסיל, משום שאתה תיטבע כפי הכרתך, ועונשך יהיה יותר חזק. והחשבון שיעשו עמך על התעלמותך, יהיה יותר מדוקדק. ואל תסמוך על תירוץ זה, שלא יזכה אותך, ואל תנוח דעתך על אמתלה שתשמש כטענה נגדך ולא תסייע לך. והשלמת המאמר על עניין הזה תארך מאוד, על כן די לך ממני במה שעוררתי אותך והוריתי לך עליו כפי תבונתך. התבונן והחכם מדבריי והבן את רמיזותיי, ובדוק את אמיתותם בספר תורת האלוקים ובדברי רבותינו זיכרונם לברכה, ותמצא כי הם ברורים ונכונים מצד הכתוב ומצד השכל ומצד קבלת חכמנו בעזרת השם. באופן ה-13, חשבון שיעשה אדם עם נפשו על שמעשיו אינם מתאימים לרום חוכמתו,
ושמידת הכרתו איננה מתאימה לרמת השתדלותו בעבודת הבורא, ועל שביכולתו להגיע ולשלם ממה שהוא חייב לבורא בעבור טובותיו עמו יותר ממה שהוא משלם. וידמה את עצמו לעבד שנתן לו אדוניו קרקע וזרעים כפי שדרוש לו לזרוע בה. והעבד זרע בקרקע רק חלק מהזרעים, ובשאר השתמש לצרכיו. וכאשר בדק אדוניו את הקרקע, מצא שרק מקצתה זרועה, וכששאל את העבד על כך, הודה בפשיעתו בעניין השדה. ואז עשה עמו אדונו חשבון לפי דבריו, כמה מן הזרעים זרע באדמה, ובדק אם אכן כך זרע, וחישב עד כמה יכולים זרעים אלה להצמיח, וטבע ממנו את יתר הזרעים. וגם חייב אותו לפרוע את מה שהייתה יכולה האדמה להצמיח מאותם הזרעים, מגדל כאבו והוכפלה רעתו. כמו כן הכי ראוי מצדך שתעשה חשבון עם נפשך, על שהאלוקים חנן אותך בכך שהנך מבין אותו ואת תורתו, ועל שנתן לך את הכוח ואת היכולת לפרוע את מה שאינך חייב לו, ורוצה אל הפועל את מה שבכוחך לעשות, ותבין באין שכלך כי תתבע על כל זה, ותידרש לתת על כך דין וחשבון, או בפרט עם הבורא מתמיד להטיב עמך. על כן ראוי שתשתדל בכל כוחך ותטרח בכל יכולתך לפרוע את חובותיך לבורא ולהשוות את מעשיך לחוכמתך ואת השתדלותך להכרתך, והותר את כל יכולת תורכך עבור מילוי חובך לבורא כפי חוכמתך, ואל תטרח עבור השגת מותרות העולם פן תחלש ולא תוכל לקיים את חובות תורתך. כי השם יתברך יתעלה נתן לאדם כוח בדיוק כפי שנצרח לו לקיום התורה ולענייני עולמו, ומי שמשתמש בכוחו עבור השגת מותרות העולם שהוא יכול להתקיים בלעדיהם, יחסר ממנו אותו הכוח לכשיזדקק לו לדברים הנצרכים לו. כלומר, הכוח ניתן לאדם במידה מדויקת כפי שדרוש לו עבור קיום מצוות התורה ולצורך השגת צרכיו הגשמיים. וכאשר האדם מבזבז את כוחו עבור השגת עניינים גשמיים שאינם נחוצים לו, יחסר לו אותו הכוח כאשר יזדקק לו לצורך קיום מצוות התורה ולשאר ענייניו ההכרחיים. ואל תצדיק את עצמך בתירוצים של לא ואולי, היינו שתאמר, כי לו הייתי מגיע לדרגה זו וזו בממון ובחוכמה, אז הייתי משלם את כל מה שאני חייב בעבודה לבורא יתעלה, או בשאר תירוצים הדומים לזה, כי הם דברי שקר, ומי שיתלה את עצמו בהם יתאה, ומי שישען עליהם ייפול, וזוהי הטעות הגדולה שטעו בה קט בעלי המשכונות. לכן, זאת אומרת, בעלי המשכונות הם בני אדם הלוקחים כביכול משכון מאיתו יתברך, על ידי שאוגרים מעון העולם, כדי שיהיו בטוחים שיהיה להם די פרנסתם וצורכיהם עד סוף ימי חייהם, גם אם יחיו שנים רבות, ורק לאחר מכן פורעים להשם את חובתם במצוות ובמעשים טובים. לכן ישמר לך פן תשתמש בתירוץ זה כטענה והמטלה, כי בכך תהיה דומה לכל חוטא הטוען טענה מעין זו, והרי הנך יודע שהיא איננה מצילה אותו מהעונש, כמו שאמר שלמה המלך עליו השלום על הגנב, לא יבוזו לגנב, כי יגנוב למלא נפשו כרעב, ונמצא ישלם שבעתיים, היינו שלמרות שמצוקתו גלויה, ולמרות שצרכיו הם אלה שגרמו לו לקחת מממונם של אחרים, לא ינצל מן העונש ומתשלומי כפל, בכל שכן שהחוטא בשאר חטאים לא ינצל מן העונש.
על כן, כל יום שאינך מעריך על האדמה, יהיה בעיניך כשלל, ונצל זאת לפרוע את חובותיך לבורא מדי יום ביומו, ואל תדחה למחר את מה שאינך חייב לעשות היום, פן יקשה עליך לפרעו. גם אם תגיע ליום המחר ותחיה בו, וחמור מכך, אם יגיע קצך ולא תחיה ביום המחר, שאז דחייתך תהפוך לך לצרה ויפסק תירוצך, כי העולם הזה דומה לשוק שהבריות מתקבצים בו, ואחר כך נפרדים לדרכם, ומי ששכר בו והרוויח שמח, ומי שהפסיד בו מתחרט. ולכן אמר שלמה המלך, וזכור את בוראך בימי בחורותיך, עד אשר לא יבואו ימי הרעה. והאופן ה-14, חשבון שיעשה אדם עם נפשו בזמן שמתעוררת בו אהבה, ונפשו נוטה ורוחו קלה כלפי כל מי שהוא משער שהוא אוהבו. כמו שכתוב, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. כשם שהמים הללו, אותם פנים שאתה מראה להם, הם מראים לך, כן לב האדם לאדם. וכל שכן עם אותו אדם שאוהב אותו, הוא שר או נגיד, שאז יואב אותו ביותר, ועוד יותר יואב אותו אם הוא גם מקרב אותו, מבטיח לעזור לו, הוא מטיב לו ועושה עמו חסד מבלי שהוא זקוק לו, שאז לא ימנע דבר את אהבתו אליו, ולא יתרח עבור עצמו במאומה, אלא ישתמש בכל כוחותיו לקיים את מצוותיו ולעובדו, וינדוב את נפשו ואת ממונו ואת בניו כדי לגמול לו עבור טובתו. ומכיוון שכך אנו מתנהגים כלפי נברא החלש כמונו, כמה אנו חייבים בכבלי כפליים להרגיש כך כלפי בוראנו יתברך, שהנביא הודיע לנו בנבואה, כי הוא אוהב אותנו, כמו שנאמר, לא מרובכם מכל העמים, חשק אדוני בכם ויבחר בכם, כי מאהבת השם אתכם. ומלבד שהודיענו דבר זה, אף הוכיח לנו שהוא אוהב אותנו ועוזר לנו בהוכחות חדשות וישנות, בנוסף למה שקרב אותנו אליו והבטיח להגן עלינו בכל דור ודור, כמו שנאמר, ואף גם זאת ביותם, בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא געלתים לחלותם, ונאמר, כי עבדים אנחנו ובעבודתנו לא עזבנו אלוהינו. ולהשלמת העניין הזה נאמר, כי הרי דבר ידוע אצלנו, שמי שהיה ידיד נאמן לאבותינו ולאבות אבותינו, אנחנו חייבים לזכור לו את אהבתו על ידי שנכבד ונאהב אותו, כמו שאמר שלמה המלך, ראיך וראי אביך אל תעזוב. והרי הבורא יתברך מזכיר לנו את הברית שקראת עם אבותינו, ומשגיח עלינו בעבורם כדי לקיים את בריתו עמהם, כמו שנאמר, ומשמרו את השבועה, ועוד הרבה פסוקים מעין זה. ואנו, אם לא נפתח עליו, ולא נסמוך על חסדו, ולא נחרד לאהבתו, ולא נדבק בעבודתו, ולפני האלוקים לא נשפוך את שיחנו, כמה יהיה טבענו גס, ועורפנו קשה, ואמונתנו חלשה, וכמה קשים נהיה מלהימשך אחר האמת. ולא נזכור את אהבתו לאבותינו ולאבותינו, ולא נגמול לו בעבור אהבתו אותנו והשגחתו עלינו, ולא נקיים את מצוותיו בתמורה למה שקרב אותנו אליו, ולא נשמע לקולו בעבור גודל טובותיו ורוב חסדיו עמנו, ולא נבוש מפניו למרות שהוא ברא אותנו ולמרות שהוא מתנהג עמנו בטובה. התעורר אחי מן התרדמה הזאת, והסר מעל לבך את המסך שכיסה אותך בו יצריך, עד שיבדיל בינך ובין אור שכלך, בדומה להכביש האורג את קוריו על חלון הבית, כשכאשר יתמיד בכך, תתעבה הרשת ויסתם החלון עד שימנע מאור השמש להגיע אל הבית. אך הרשת בתחילת הריגתה חלשה ודקה עד מאוד,
וככל שיתמיד העכביש לארוג את קוריו, כך תתעבה הרשת עד שימנע מאור השמש לעבור דרכה ולהאיר את הבית. כך גם דרכו של היצר שבלבך, שבתחילה יהיו פיתויו חלש מאוד, דברים חלשים מאוד, ולא ימנע ממך עדיין לראות את האמת. ואם תרגיש בו בזמן ההוא ותסיר אותו מלבך, יקל עליך הדבר. אך אם אז תזלזל בו ותתעלם ממנו, הוא ילך ויתחזק עד שימנע מאור שכלך להגיע אליך, ואז יקשה לך להסירו מעליך. על כן מהר להציל את נפשך, ובקש מהאלוקים שיעזור לך להסירו מעליך, וטרח והשתדל בכך, ואז תאיר באור החוכמה ותראה את האמת בעין לבך. וכבר המשילו קדמוננו עליהם השלום את הדרך שבה מפתה יצר לאדם ומתחזק בקרבו במשלים שונים, על פי מה שאמר הכתוב, ויבוא, הלך לאיש העשיר והחמול לקחת מצונו ומבקרו, לעשות לאורח הבא לו, ויקח את כבשת האיש הרש, ויעשה על האיש הבא אליו, ודרשו על היצר הרע, שמתחילה קורא לו האדם הלך, ואחר כך קוראו אורח, ואחר כך קוראו איש. כלומר, בתחילה נדמה היצר הרע לאדם כהלך, כעובר דרך שאינו מתאחסן עמו. ואם לא גירשו, מכאן ואילך, הוא נדמה לו כאורח המתגורר ומתאחסן עמו. ואם לא גירשו, מתחזק עליו יצרו ונעשה כאיש, היינו בעל הבית עליו. ונאמר אשרי האיש, אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב זקנים לצים לא ישב, מדרשו חכמנו ז"ל, מתחילה הלך, ואחר כך עמד, ואחר כך ישב, ועוד בשלם רבים הדומים להם. עשה אחי חשבון עם נפשך, על דבר זה ועל הדומה לו, ואחריח אותה לעשות את מה שיביא להצלתה. כי כבר אמר שלמה המלך על המתעלם מלהתבונן ולהחכים, אנשי רע לא יבינו משפט, ומבקשי השם יבינו כל. הרשעים אינם נותנים ליבם את הפורענות העתידה לבוא עליהם, כי אם יתבוננו בה, ישובו מדרכם וינצלו.